ביוני 86, אנחנו בביתה של קלרה לוי בקבוצת יבנה. קלרה לוי תספר לנו על תקופת שהייתה בלוב. איתנו יחד פרופסור הרווי גולדברג, וגברת לוי, ספר לנו קצת איך הגעת ללוב ומה עשית שם, כמה זמן שהית שם. שהייתי שם מסוף שנת 38, ממש הסוף, עד קיץ 44, כאשר עליתי לישראל. איך הגעתי ללוב? אני ילידת איטליה. הייתי עם אחותי ואח. ההורים מתו, ואח, אנחנו היינו צריכות קצת להפרנס, ואחותי ואני עבדנו קשה בתור מורות בבית ספר תיכון איטלקי. כאשר בסוף שנת 38 מוסוליני, שלמד מחברו, הוציא חצי תורת הגזע, לא היה כל כך נורא, אבל היה גזרה למורים ותלמידים. הוציאו מאיטליה וגם מלוב, כי הייתה קולוניה איטלקית, גם המורים וגם התלמידים מבתי הספר. פלוס היו אי אלו הגבלות, כל הפקידים ממשלתיים, ובאיטליה רוב האנשים היו פקידים או פרופסורים, לכן לא היה פרנסה, כי היהודים לא היה להם כסף להקים בתי ספר בשביל הילדים שהוצאו מבתי ספר. באיזה עיר זה היה? אני הייתי בפדובה. זה היה בכל איטליה וגם בלוב. אלא מה ההבדל? בלוב רוב היהודים היו סוחרים, ולסוחרים לא היה להם שום הגבלה. אפילו במשטר פאשיסטי, אפילו אחרי הגזרות. לכן ברגע שהוצאו בסוף 30, בקיץ 38 היה הגזרה, כן, ואנחנו היינו בחופש, וידענו שלא ניכנס שוב לבתי ספר, לא אנחנו ולא הילדים. ונשארנו בלי עבודה, כי אפילו בשיעורים פרטיים אנחנו שתינו לימדנו אותו הדבר. אם אחת אפילו נתנה שיעורים פרטיים, לא היה עבודה בשביל שתינו, ולא ידענו איך להתפרנס. כאשר כמו נס קיבלנו, ואני חושבת בנובמבר או סוף נובמבר 38 מברק מהרב הראשי החכם בשי של לוב, שהיה יהודי איטלקי, הרב לטס, זיכרונו לברכה, לא הכרנו אותו, מוזמנות לבוא ללמד בבית ספר פרטי, תיכון פרטי יהודי, אבל איטלקי, בשביל יהודים. ומשכורת כך וכך, היה חלום בשביל הזמנים ההם. טוב, התייעצנו פה ושם. זה היה משהו מן השמיים, לא ידענו כלום מזה, לא ידענו מי הזכיר אותנו, כן? וגם כן מה. המברק בא אחרי אותו קיץ של 36? כן, היינו במחנה קיץ של נוער יהודי ציוני, זה היה הכל בדת הציונות, ואיטליה זה משהו אחר לגמרי מאשר ביתר ארצות הגולה. אנחנו היינו מתבוללות לגמרי, באנו לציונות יחד עם הדת, היינו במחנות קיץ, והיה הגזרות. בינתיים באה מברק. אז מהר מאוד החלטנו, הייתה החלטה גורלית, השארנו כל הכסף שהיה לנו לאחי, כי אנחנו הלכנו להרוויח ונסענו. נסענו באונייה, הייתה נסיעה מעניינת. ידענו שבאותה אונייה יש נסיכה, בת המלך, שהייתה נשואה בטריפולי. עם קצין איטלקי. זה היה מעניין. זה חשוב בשביל מה שיבוא. טוב, הגענו אחרי, אני זוכרת שלושה
בימים הפלגה, נחמדה, וכשהגענו לנמל היפה הזה, אתה לא מכיר את זה, אני יודעת. הנמל היפה הזה, שם על הרציף, אנחנו רואות מרחוק קבוצה של נערות מלובשות לבן עם פרחים ביד. אז אמרתי לאחותי בצחוק, זה בשבילנו, תראי, הייתי בטוחה שזה בשביל הנסיכה. אנחנו יורדים בנמל, והבנות באות לקראתנו עם המורה, עם מורה אחת, שהייתה חברה של אחותי באוניברסיטה. ומה הייתה זאת החברה? הייתה מה שאתה יודע קצת איטלקית. הפידוצ'ריה דל פאשו די טריפולי. ראש הפשיסטים... הנאמנים כאילו. היא הייתה ממש המנהלת של הצד הנשי בלוב. הייתה הראש. ככה הם האיטלקים. האיטלקים לא הכירו אז אנטישמיות. מה זה? אז היא הייתה יהודיה. היא לא. היא יהודיה פשיסטית. היו בהתחלה, כן, אחי היה פשיסט, אבל... לא ידעו מה זה. הוא גמר באושוויץ. טוב, אבל היא הייתה, אנחנו היינו בעיר פדובה, קהילה קטנה מאוד, תמיד בין גויים. אבי גם היה מורה בבית ספר תיכון, ואנחנו למדנו ולימדנו בבית ספר תיכון. כמעט תמיד היינו היחידה בכל כיתה, בין גויים, ובין ידידים בלי סוף, כל האוניברסיטה. וזאת הייתה, אחותי הייתה מבוגרת ממני 7 שנים, וזאת... באיזה שנה את נולדת? אני נולדתי ב-1909, ואחותי ב-1903. אחי 1904. וזאת הייתה... פגשתם אותה על הרציף? חברה שלה, אני גם הכרתי אותה, אז היא הסבירה לנו. שכאשר היא שמעה על הגזרות, מיד חשבה עלינו, היא הכירה אותנו, היא גם מעיר פדובה. היא ידעה איזה טרגדיה, כן? שתי נשים שמתפרנסות רק מהוראה, ואין להן שום דבר אחר. ומה יקרה? ובכלל האיטלקים היו מאוד נגד הגזרות האלה. אז הרב הראשי הזמין אותה ללמד בינתיים בבית ספר, יהודי, שהיהודים העשירים, הסוחרים, הקימו בשביל הילדים שלהם. והיא בינתיים לימדה. אז היה עוד פרופסור אחד יהודי שם, שהיה כבר שם, שלימד מתמטיקה, אז היא חשבה יופי. אז האחיות לוי תבונה וזה יהיה בסדר גמור. מי היה הפרופסור היהודי של... לונזנה קראו לו. אני לא יודעת אם שמעתם, הוא מת בינתיים. אני חושב שחזר לאיטליה ומת, לא היה לי כבר הרבה קשר איתו. כי אחרי שאני עזבתי את טריפולי, לא היה לי כבר, לא עקבתי הרבה. אני שמעתי בקסטות מה שאחותי כתבה, אבל גם כן, בהתחלה לא היה קל לקבל מכתבים. זה היה הפתעה נעימה מאוד כמובן, ואני מספרת את זה כדי להראות את היחס של העם היהודי ליהודים, ולכן גם יהודי טריפולי למעשה הם קשורים לאיטליה. נכון. התחלנו ללמד וזה היה נחמד מאוד. ספרי קצת על בית הספר הזה, איזה מין בית ספר זה? זה בית ספר חדש שקם באותה שנה. קם. עם הכסף של היהודים בשביל הילדים שיוצאו מבית הספר, עם אותה תוכנית של בית ספר איטלקי, שום דבר יהודי לא היה שם. איך קראו לו בעצם? היה לו שם לבית הספר? אם אני זוכרת, איסטיטוטו טכניקו או משהו כזה, אבל אני לא זוכרת. וזה היה הכוונה לבית ספר תיכון? תיכון איטלקי. עם תוכנית, זה לא היה שום דבר יהודי, בגלל זה אני נבהלתי שראיתי את השאלון עם התרבות היהודית, זה לא היה בשבילנו, אנחנו המשכנו, רק ההבדל היה כזה שהילדים היו קצת עצלנים,
שם הם ידעו שההורים משלמים לנו, אז אחדים מהם חשבו שמגיע להם ציונים טובים אפילו, אבל זה לא נורא. הקהילה באמת הייתה פתוחה מאוד, מיד מצאנו איתם שפה משותפת, לא רק האיטלקית שכולם דיברו כמובן, במיוחד האנשים שאנחנו באנו במגע איתם, כי למעשה האוכלוסייה של טריפולי, אתה בוודאי שמעת, היא מחולקת, הייתה מחולקת לשני חלקים. החלק של העיר החדשה היה כבר יותר מתבולל, יותר ספוג מתרבות האיטלקית, ואלה שהיו בחרה בעיר העתיקה שמרו יותר על הערבית, הערבית היהודית. אבל אני חושבת ש95% של האוכלוסייה דיברו איטלקית, ומשפחות מאוד פתוחות, אירוח פנטסטי, ובאמת, ברחוב, אנחנו היינו ככה בלונדיניות שתינו, אז כולם הכירו אותנו, לסיניורינה פרופסורס, הם קראו לנו, כן? מי ניהל את בית הספר? הרב לטס, הוא ניהל, הוא גם לימד משהו. היו עוד איטלקים, נדמה לי, שלימדו פה ושם מקצועות אחרים. אני ואחותי לימדנו איטלקית ולטינית והיסטוריה איטלקית וגיאוגרפיה של איטליה. בית ספר איטלקי טהור. אז זה כבר היה קיים שנה אחת לפני שאתם באתם? חודש לפני שאתם באתם. זאת אומרת, אתם הייתם למעשה בשנה הראשונה של... כן, כן. כי הגזרות רק היו, כן? אותם הגזרות היו גם בלוב. בקיץ 38, זאת אומרת, בהתחלת שנת הלימודים 38, כל התלמידים והמורים היו מחוץ לבית. זה היה נחמד, כן, בחברה טובה, היינו מוכרות וקיבלו אותנו מאוד יפה, וזה הלך טוב מאוד עד שאיטליה נכנסה למלחמה. כמה תלמידים היו בבית הספר? זה קשה לי לזכור. כמה כיתות? אני חושבת שהיו 3 כיתות. בנים בנות ביחד? כן. את זוכרת איזה שם מהתלמידים או מהתלמידות? שמות? זה דבר קשה, אבל בוודאי יש כאן הרבה שהיו בבית ספר שלנו. עברו הרבה שנים דאז, ושנים קשות מאוד, עם הרבה הרפתקאות. לדעוני, אני ממש פתחתי את התיק בצער, כי זה כואב לי להסתכל שוב בהיסטוריה של אחותי, המכתבים של השמות. את ארביב, חביב. בית ספר תיכון מתחיל, זה... באיטליה זה ככה, זה מתחיל אחרי 5 שנים של בית ספר עממי, ואחר כך יש 3 שנים של תיכון נמוך, אחר כך 2 שנים של תיכון יותר גבוה ו3 שנים ליצאום, אחר כך נכנסים לאוניברסיטה. נראה לי שאנחנו לימדנו בכיתות הנמוכות יותר, כמו נגיד כיתה שישית, שביעית. חטיבת ביניים. כן, כמו חטיבת ביניים. אבל הזיכרון שלי קצת חלש. אני זוכרת, היו שנים די טובות, הילדים לפעמים התעצלו, אבל היינו יחסים טובים עם כל המשפחות, עם המורים. רוב הילדים באו מהעיר החדשה, לא היו. אבל כמובן אנחנו מיד התיידדנו עם הרבה אנשים גם מהעיר העתיקה, כי כל הפעילות הציונית, שאנחנו לא היינו מורות, היינו תלמידות בזה. אנחנו רצינו ללמוד עברית ולהיכנס לעולם היהדות והציונות שהיה זר. אנחנו רק התחלנו באיטליה להיכנס לתנועה הזאת.
אז זה אנחנו מצאנו בעיר העתיקה, במועדון בן יהודה, שהיה נפרד, משהו לגמרי אחר ממה שהלך בעיר החדשה. בעיר החדשה היה מועדון מכבי, יש לכם זמן, אני אראה לכם תמונות, במכבי רקדו, ואני יודעת, ובבן יהודה לימדו עברית, הם, המורים התלמדו, הם קיבלו חוברות מהארץ והתלמדו ולימדו, והיו כיתות בערב בהתחלה, אחר כך היה בית ספר שלם, עברית בעברית. זאת קהילה לא רגילה, אבל בזה בוודאי שמעתם ממקורות אחרים. הקונטקט, החיים שלנו היו יותר בעיר החדשה, עבודה ו... באיזה מקום היה בית הספר? באיזה רחוב? אני לא זוכרת, נדמה לי שקראו לו ויטור אמנואל, זה השם של המלך. אנחנו גרנו בקורסו סיציליה, ויש לך מה? זה קיבלתי מהאנג'ניר חדד. זה בדיוק מה שרציתי לומר לכם, חדד, הוא יכול להשלים. משה חדד יכול להשלים. כאן זה היה קורסו סיציליה, כאן אנחנו גרנו. זהו, קורסו ויטור אמנואל, נדמה לי שהיה שם. ויטור אמנואל, בלי נדר, כי חדד לא לימד, הוא היה מנדס. טוב, אתם לימדתם שם, את אומרת... גם במשפחת חדד היו תלמידים, כל אלה. את אומרת ברגע ש... בינתיים פרצה מלחמה, איטליה... לא פרצה מלחמה, איטליה הצטרפה. נכנסה למלחמה, ואז זה היה ביוני 40, זאת אומרת בסוף שנת הלימודים. אבל בשנה שלאחרי זה הבית ספר לא נפתח. כי לא היו מקלטים, זה עיר על שפת הים, ואי אפשר היה להחזיק, ההפצצות היו נוראיות, כן? זה היה הפצצות יום ולילה. קודם היו, הצרפתים היו רק כמה ימים, אז זה היה בקיץ של 41, היו אנגלים, והיו אמריקאים, ואחר כך היו אמריקאים, ו... גרמנים? אחר כך הגרמנים. הגרמנים רק ב-43 היו האיטלקים קצת, והגרמנים. בינתיים היו אנגלים ואמריקאים, ולנו היה, באמת היה לנו סקיצופרניה, כי קצת פחד מהפצצות, לא נורא, לא כמו שכולם פחדו, אבל אנחנו, אם היינו ביחד, לא פחדנו. אחותי לא יכלה לרדת ל... למטה היינו בקומה השלישית, כי הייתה צולעת. היינו ביחד, לא נורא, לא קרה לנו כלום. לפעמים ירדנו למקלט, אבל היו מקלטים. לא כל כך. אבל בשביל ילדים זה היה קשה מדי. גמרנו עם העבודה. אז מה נעשה? אז לימדתם שנתיים למעשה. כן, למעשה שנתיים. למעשה שנתיים. גמרנו עם העבודה, אז שוב פעם, מה נעשה? כמובן שאנשים יכלו להרשות לעצמם שיעורים פרטיים, אבל אז היה מספיק בשביל אחותי העבודה הזאת. אז אני התחלתי לחפש עבודה במשרדים. ומצאתי אצל יהודים, עבדתי אצל קלימו פגני, זה האבא של הרברט פגני, הזמר, ואצל יעקב פרג'ון. שהיה אחד מהעמודי התווך, גם כן של הקהילה, לא כל כך של הקהילה, אבל של הצד היהודי והלימוד העברית למשל, הוא היה בין המורים לעברית. היו להם משרדים מסחרים. עבדתי שם, היה לי משכורת, אבל הייתה סכנה, כי ההפצצות היו קשות, האוכל היה מעט, אז
הממשל הלובי, האיטלקי, סליחה, רצו לשלוח בחזרה לאיטליה האזרחים האיטלקים, במיוחד אלה שלא היה להם תפקידים, כי סתם אכלו שם. ואנחנו לא רצינו לחזור לאיטליה. כי גם כן, כשנסענו ללוב, היה לנו באמת בראש שזאת הדרך לעלות ארצה. אז התחלנו להיות ציוניות, וחשבנו, איטליה אנחנו עוזבות, משם יש מדבר ואחר כך יש מצרים ואחר כך יש ארץ ישראל, וככה היה בשבילי. אז לא רצינו לחזור. אז צריך איזה תפקיד ציבורי. הלכתי לעירייה כי ידעתי שיש תפקידים בעירייה בשביל היהודים, יהודים כלשהו. לכתוב את הכרטיסים בשביל מזון, כרטיסי מזון. בשביל זה היה מספיק חמש כיתות של בית ספר עממי. אז ביקשו ממני תעודת לימוד. לא היה לי אלא תעודת דוקטורט. הבאתי את הדוקטורט. אם היה לי דוקטורט, אז בוודאי היה לי חמש. אז משכורת קטנה מאוד, אבל אז היה לי תפקיד בתוך העירייה, ואחותי הייתה נתמכת ממנו. אני עשיתי בקשה, ואחרי יומיים אני מקבלת טלפון בבית מראש העירייה. היה איזה אציל מסיציליה, והוא אומר, גברת דוקטור, שכחתי קוראת התורדות. גברת דוקטור, יש איזו טעות כאן בבקשה שלך. את ביקשת להיות בכרטיסי מזון, אבל אני צריך מזכירה במשרד שלי. אמרתי, אדוני ראש העיר, הכל בסדר, אבל אני יהודייה. מה יש? בוודאי. אדם שיש לו תואר דוקטור, בוודאי יש לו דיסקרימינציה. היו כאלה בהתחלה שהפשיסטים עשו פרוטקציה עליהם, קראו להם. אמרתי, לי לא ידעו. אתה צריך לפנות לפרפטו, שזה היה הנציג של המדינה. הוא היה ראש העירייה. אז הוא אמר, כן, כן, אני אז יומיים אחרי זה הוא מצלצל, הוא אומר, גברת דוקטור, בואי אליי למשרד. אני באתי, אז הוא אומר, את צדק, לי קשה להבין, אבל את לא יכולה לעבוד בתור מזכירה שלי, אבל אני רוצה שאת כן תעבדי אצלי במשרד, כי אין לי עכשיו מי. אז נגיד שאת תהיי רשומה בכרטיסי מזון, ולדאבוני תקבלי את המשכורת הקטנה הזאת, אני אשתדל לתת לך כאילו ימים נוספים, אבל את עובדת אצלי. אז אני התחלתי מיד להגיד, בסדר, אבל שבתות, חגים, אני לא עובדת. כן, כן, בוודאי, אין מה לדבר. וככה זה היה. ואני עבדתי עד שהגיעו האנגלים בינואר 43, עבדתי במשרד של ראש העירייה וקיבלתי משכורת קטנה, אבל היו לי מעט מאוד שעות, האיטלקים לא עובדים כל כך קשה. אז עבדתי גם אצל פרג'ון כל הזמן. הרווחתי די טוב, ומה שהיה יותר חשוב, לעירייה היה להם חוות. ובאותה תקופה זה היה הרבה יותר חשוב מכסף. זה קמח ושמן, הם חילקו לאוכלוסייה קמח ושמן, ואני קיבלתי תמיד בשפע. רק כדי להראות את היחס של האיטלקים. היום אני לא יודעת אם זה כך. אבל אז הם לא תפסו מה זה אנטישמיות. היו כל כך מעט יהודים באיטליה, ואנשים אינטליגנטיים, ולא הפריעו בכלל. את זוכרת בערך כמה יהודים עבדו באותו מחלקה של רישום?
אני לא ראיתי אותם בכלל. את לא נכנסת, שמעתי על אנשים אחרים תשאל אותם, אני אף פעם לא נכנסתי שם. זה היה אפיזודה, אני כשהרגשתי שהפעם זה הפעם האמיתית שהאנגלים יגיעו עד טריפולי, כי בנגזי קיבלו מכות, הגיעו פעמיים לבנגזי וחזרו, והיות והיהודים קיבלו אותם בהתלהבות גדולה, אחר כך קיבלו עונש. אבל כשהם הגיעו, במונגומר הגיע בהתחלת ינואר, היינו כבר בטוחות, אז אני כבר התפטרתי באיזה... כי לא רציתי... לא רציתי להראות את השמחה כלפי האיטלקים, לא שהם היו כל כך פטריוטים, אבל בכל זאת לא היה לי מה. והמשכתי עם היהודים, וכאשר נכנסו האנגלים, כמובן בהתלהבות לא תתואר על ידי האוכלוסייה היהודית, והיו הרבנים הראשיים בראש הצבא של מונגומרי. היה בריגדיר קיש, והיה פרופסור הורבך שהיה רב צבאי, דוקטור רבינוביץ' שנפטר בינתיים, וספרי תורה, זה אמות המשיח. זה, אנחנו לא ידענו מה הולך כאן בארץ עם האנגלים. האנגלים היו המשיח בשבילו. טוב, מבחינה מסוימת היו המשיח. אז הם אחר כך עשו את הממשל, ארגנו את הממשל ומצאו את הרשימות של הפקידים שהיו בעירייה. אז קראו לי לעבוד בתור פקידה במשרד החקלאות האנגלי. הייתי פקידה של איזה קורנל דרום אפריקאי. לא, סקוטי, סקוטי הוא היה. הוא הלך תמיד בחצאית. היה בא ל... ריקודים של מכבי, ותמיד רצה לרקוד איתי, אני לא כל כך ידעתי לרקוד. כולם צחקו ממני כי הלכתי עם קצינים חצאים. טוב, אז כך זה נמשך. אז כמובן התחלנו לכבוד. העלייה, האנגלים הגיעו. עכשיו צריכים להתכונן לעלייה. היו בין החיילים, מיד החיילים, היה שם, לא הבריגד, לפני הבריגד. היו שתי חטיבות של ארץ ישראלים בצבא של מונגומרי. ושם כולם היו שליחים, פרט לאחדים שהלכו לחפש בחורות יפות וכסף ואוכל. אחדים בין הארץ ישראלים, אבל הרוב חיילים פשוטים או קצינים, הרוב היו שליחים, כל אחד לדרכו שלו. ואנחנו התיידדנו עם חבר אחד שהיה שליח של לחי לגניבת נשק. יש לי הכתובת שלו, אם זה מעניין. אני בקשר איתו עד היום הזה. אז מעט לא ידענו לדבר, אבל אנחנו התלהבנו, אנגליה, אנגליה. אז הוא היה בא אלינו הביתה, הוא צייר פעם נחש על השולחן. אז הוא אומר, אתם אומרות אנגליה, אנגליה? זה אנגליה. ולדאבוני היה ככה, והגיעו גם שליחים. הגיעו שליחים ממפאי, והגיע שליח מתוניס, שהוא היה בתוניס והיה צריך לברוח מתוניס. והוא היה דתי, נפתלי בר גיורא. אתה מכיר אותו? אני רשמתי אלה שאולי אתה... אז נפתלי בר גיורא התחיל לארגן עליות, עלייה. נוסף עם כל הפעולות של הגנה עצמית, של לימוד עברית, של ציונות. הייתה פעילות לא תתואר בין הכוחות המקומיים והכוחות של החיילים הארץ ישראל. הם נתנו קורסים, קורסים למורות וארגנו הכשרות הגיעו צרטיפיקטים, 20 צרטיפיקטים למשפחות. חשבנו זה הפעם הראשונה, אחר כך עוד יבואו.
אז 20 סרטיפיקטים צריכים לנצל אותם. היו בשביל משפחות. אז אותי קיבלו רק אם אני אתחתן עם חדד, משה חדד. חתונה פיקטיבית, ואימצנו ילדים. העיקר היינו 80 איש עם 20 סרטיפיקטים. ובשמחה רבה, בהתלהבות גדולה, בביטחון שאחרינו עוד יבואו. זה היה קיץ 44. היינו בשתי מסעיות עם ליווי של אנגלים דרך המדבר. המדבר היה עדיין מלא זיכרונות של המלחמה האכזרית, עוד גופות היו ופצצות וחיילים בכל מקום. וכמו באלחוט, כל החיילים מארץ ישראלים שהיו בנקודות שונות של המדבר, ידעו שיש עלייה ל... החיילים ארץ ישראלים שמעו בכל נקודה שיש עלייה. נתחיל משם. ובלילות ישמנו בחוץ, ואכלנו ככה בדרך, מה שהבאנו איתנו, אז הם הביאו לנו אוכל ומשקה, ועם הנקודות שלהם היו קרובות, הביאו לכל פחות ראשי העדר שהיו חדד ואני, להתרחץ. וב-17 לתמוז ארגנו באמצע מדבר מסיבה גדולה להרצל יהודייה, אי אפשר לתאר איזה התלהבות, איזה סיבה. למרות שהיה נסיעה קשה, אני חושבת שהיינו שבועיים במדבר. זה על הנקודות האלה משה חדד באמת יכול לתקן, כי אולי הוא זוכר יותר ממנו. והגענו לטוברוק, מטוברוק לאלכסנדריה, ושם היהודים באלכסנדריה הביאו לנו סיגריות, בגדים בשביל הילדים וכל מיני מתנות. כולם ידעו שיש עלייה, עלייה, זאת עלייה הראשונה. איפה הייתם באלכסנדריה, בבית החולים היהודי או ב... אני לא זוכר, אני חושבת שרק עברנו אלכסנדריה. אני לא זוכר שנשארנו בלילה. היינו, כי מטוברוק היינו ברכבת. עזבנו את המסעית, עלינו לרכבת, רק שבאלכסנדריה עברנו דרך העיר מאוד דומה לערים איטלקיות, עיר יפה על יד הים, ושם באמת באו, אני חושבת בתחנת הרכבת באו היהודים. הגענו לאיסמעיליה, שם החבר שלי זה של לחי, הוא ידע תמיד, כי הוא היה גם כן בטריפולי, והוא היה תמיד הלוך ושוב, אז הוא ידע תמיד איפה למצוא אותי. אני מאוד ידידים עד היום הזה, ופעם האחרונה נפגשנו באיסמעיליה, כי הוא נשאר בינתיים שם. בינתיים עברנו דרך גשר פירדן, והנה, ברכבת. עברנו גם כאן, לא ידעתי שזה יהיה מקומי אחר כך, אז לא ידעתי, והגענו עד אטליט. באטליט היה מחנה מעבר של האנגלים, לא מחנה ריכוז, היה דיזינפקציה, היה ניירות, היו... היה די עלוב, אבל לא היה עלייה אז. באטליט היינו רק אנחנו, ועלייה מטרנסניסטריה. שאלה גם כן הגיעו לפני סוף המלחמה. זה היה הכל לפני סוף המלחמה. קיץ 44. אז בטרנסניסטריה גם היה איזו עלייה משונה שהגיעה מוקדם. ואנחנו, ושם הכרתי דווקא איזה זוג של הונגרים שאחר כך פגשתי אותם. נמצאים עכשיו בקבוצת ים. ו...
ושם אני מאוד רציתי להשתחרר כי האנשים האלה אני בקושי הכרתי אותם, הם לא היו תמיד כל כך נעימים, גם היה קשה עם ילדים קטנים. והיו כמה ילדים שאני רציתי לארגן בשבילם קבוצה של עליית הנוער. אני עוד מטריפולי הייתי בהתכתבות עם הגברת סוד, זיכרונה לברכה. אז שהגעתי היא הייתה חולה מאוד, אז לא היה קשר איתה. והתקשרתי עם הנס בית, שהיה הסגן של הגברת סוד בעליית הנוער. ולא, היו גם כן דאגות. ואני בלבלתי לו את המוח. אז הוא אמר לי, גברת, אם את כל כך רוצה לסדר את הילדים האלה, למה את לא נשארת איתם? אני אמרתי, טוב, אבל אני רוצה להתחיל את החיים שלי בארץ. אני רוצה קיבוץ, אם את רוצה לסדר אותם. כי זאת הייתה העלייה הראשונה מצפון אפריקה. אחר כך באו המרוקאים זה היה כמו... לא כל כך מבחינה של גזענות או משהו. לא הכירו את זה. לא הכירו את הסוג הזה, והיה קשה מאוד עם הילדים האלה. האוכל, הם לא רצו לאכול בכלל. למשל, מרגרינה עם בשר, זה היה דבר... הם לא רצו לשמוע דבר כזה. היו פחות או יותר כולם דתיים, כן? אז מה זה? נותנים מרגרינה עם בשר, זה... בבקשה, יש מוקר. וגם לא אהבו כל הגבינות האלה, רצו בשר, הם היו רגילים, אוכל, במיוחד עם האוכל, היה להם מאוד קשה. אז הסכמתי לזמן מה להיות איתם, הייתי, בינתיים הייתי בקשר עם החברים שלי שכבר היו כמה עליות מאיטליה. העלייה הגדולה הייתה ב-39, בזמן שאני נסעתי ללוב, הם הסתדרו כאן. ואני רציתי קיבוץ, במיוחד שחשבתי, אחותי נכה, אני אעבוד בקיבוץ ואני אקבל אותה בתור, כמו בתור אימא, וזה יסתדר בשבילנו, כי ללמד כאן עברית, ידענו עברית, אבל... ורציתי גם חיי קיבוץ, עובדה, אני עדיין פה. והזמינו אותי בשדה אליהו, הלכתי לשדה אליהו, ושם הלכו באמת הצעירים שהיו בעלייה שלנו, יש לי איזה תמונה של הצעירים האלה, היו זמן מה בשדה אליה. שם היו לי תלמידים מאיטליה. אז אני חשבתי, אני בת 35, מה אני עושה עם הילדים האלה? אני כבר סקנה כדי, בשביל קיבוץ, זה לא טוב. אז מאוד, מאוד לחצו עליי מגבעת ברנר, ששם היה... אשת הרב שעשה אותי דתית וציונית באיטליה, והילדים שלה עם אנצו סרני התחילו לשנות כיוון, והיא הייתה איתם, היא אכלה כשר במטבח של ההורים, אז אני הייתי חודש ימים יחד איתה, אכלתי כשר, לא נתנו לי עבודה בשבת, אבל שמעתי את האספות החברים שלהם וכל הדעות שלהם על שינוי בדת, מודרניזציה, מה זה בר מצווה, מצווה תהיה להיות דייקנים, אז המתנה לבר מצווה יהיה השעון, אין עניין של קריאה בתורה, הם היו התלהבו, היום הם כבר לא ככה. אז אמרתי, זה לא בשבילי. אז ידעתי שיש איטלקים כאן והכרתי אותם, אבל הם כנראה משום מה. איזה רב זה היה שאשתו... הרב קסטל בולוניזה. כן, אז הוא הסבא של גבי קסטל. הוא היה רב בלוב. כן. הרבה לפניי. כשהוא הגיע כאן הוא היה במחנות בשוויץ. כשאשתו הייתה בגבעת ברנר הוא לא היה פה. כשהוא בא, היא עזבה את הקיבוץ. אבל זה היה סוף, די עצוב. והוא באמת היה רב מאוד יקר, אדם צעיר וידע עברית ותמיד היה בקשר עם הארץ ישראלים בפדובה לפני שבאנו ללוב, כבר התחיל להכניס נוער מתבולל לגמרי, להכניס באווירה של דת וציונות הלך ביחד.
אז באתי, אמרו לי, הייתה איזו חברה שאני הכרתי מכאן, היא הייתה בבית יולדות ברחובות. אז הלכתי, מגבעת ברן הלכתי לבקר אותה. אז היא אמרה, כן, אם את רוצה לבוא, בחורות תמיד טובות בקיבוץ. יש תמיד צורך בבחורות. אבל אל תבואי עכשיו, זה היה נובמבר כבר, כי הגענו בקיץ, אבל עם הילדים והכל, אני... בינתיים עזבתי את הילדים, כי הם היו כל כך שובבים, בלילה הם צעקו כל כך, הייתי איתם במוסד עלייה, ליד פתח תקווה, שהיה מוסד גם חדש. ואני הייתי צריכה לדאוג לכל, כי שם הם לא ידעו מה לעשות עם הילדים האלה. בלילה הם צעקו, אז היה הכל אבנים וערימות חול. ונפלתי והיה לי איזה פצע ברגל ולא יכולתי כבר להמשיך. אז יכולתי להתחיל עם ה... היו לי כבר מגעים עם הקיבוצים, אבל אז הייתי כמה ימים בתל אביב אצל חברים עד שעבריתי, ובסוף החלטתי לבוא ליבנה. אבל החברה הזאת היא אמרה, אל תבואי בנובמבר, תבואי בקיץ. אני לא הבנתי מה פתאום בקיץ, מה אני אעשה בינתיים? אבל ובאתי, אבל הבנתי למה היא אמרה את זה, כי כאן בעונה, באותה תקופה היה בוץ, הקיבוץ היה חדש כאן במקום הזה. הקיבוץ היה קודם גם בפתח תקווה. והגיעו כאן ובינתיים הייתה מלחמה והקיבוץ לא התפטר. היה בוץ, אני הייתי קצת שמנה ותמיד שקעתי בבוץ, לקום בארבע בבוקר, לעבוד במטבח, להגיע עם המגפיים, גם לא הבאתי לי בגדים מתאימים, אז אני הבנתי למה היא אמרה לבוא בקיץ. אבל בינתיים הייתי כאן, ועברו חודשים, עברו חורפים אחדים, והנה, אני עדיין פה. מה קרה עם הילדים שעזבת אותם במוסד עלייה? את יודעת אחרי זה? המעניין מאוד שאין לי שום קשר עם הילדים האלה, אין לי קשר עם הנאים. עם אנשים שהיו איתנו בעלייה, חוץ מאשר משה חדד כמובן. אין לי קשר עם הילדים האלה. אחר כך הקיבוץ שלח אותי לקורס של שנה בירושלים למדריכת נוער. והיה קשה מאוד, כי אדם שלמד כל כך הרבה שנים כדי ללמד איטלקית, ושנה אחת ללמד עברית, תורה וכל ה... טוב, מדריכת נוער. אז בין... הקבוצות, הקבוצה נדמה לי השלישית שהייתה לי כאן, הייתה מילדים טריפוליטנים, שהכרתי את המשפחות. יש לי כמה תמונות מהן. לא נשאר שום קשר. מעניין, עם הקבוצה הראשונה של 47, יש לי קשר מתמיד כמעט עם כולם. מעניין מאוד, לא נשאר... לא נשאר קשר. בשונים האיש, איך בחרו, איך החליטו מי נוסע עם הסרטיפיקטים? אני באמת לא זוכר. זה היה נפתלי בר גיורא, הוא בוודאי יכול להגיד לכם יותר. הוא כותב עכשיו, יש לנו פרק זיכרונות שלו. משה כהן, את הכרת אותו? ודאי, משה כהן, הוא היה יאיר דואר. כן, יאיר דואר, כן. ודאי. וסלצברגר אחד היה שם, שלא ידעתי עליו כל שום דבר. סלצברגר. אלה היו ממפאי, כן. היו נהדרים. כן. ונפתלי בר גיורא היה מהצד, כן. של המזרח. נכון. אבל יאיר, אם אתה רואה אותו באמת, תדרוש, הוא בוודאי זוכר אותי. אז גם חילקו את זה קצת לפי מפתח... לא, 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 אני חושבת שזאת הייתה עלייה דתית. היה לה, היא הייתה צולעת והיה לה איזה פצע, אני לא הבנתי שזה סרטה. כשידעתי, הקיבוץ נתן לי מיד כסף, חופש, מה שאני רוצה. והייתי רק מעט כאן. והלכתי כדי לקבל את הפספורט, ולא יכולתי כי איבדתי את האזרחות האיטלקית. אז עשיתי ניירות עד ובקשות בקונסוליה איטלקית, והנה זה 27 ליולי נתנו לי את הפספורט. גם על שם חדד, ואחותי מתה ב-20 ביולי. אני לא נסעתי את זה. לא הספק לנו. בגלל זה זה כל כך... היה לי מאוד קשה בימים אלה להכין את החומר, כי אני קצת מרחמת על עצמי, אני לא נוברת כל כך הרבה בעבר.
אבל זהו, זאת היא הטרגדיה. והקשר עם האח איבדתם מאז שעזבתם ונסעתם לפריפולי? לא, היה לכם עוד קשר איתו? הוא נשאר שם בפדווה? היה לנו קשר איתו, הוא נשאר בפדווה, הוא היה טיפוס קצת מוזר. היה עורך דין, היה אדם משכיל, אבל קצת הרפתקן. הוא בהתחלה היה פשיסט, אחר כך זרקו אותו עם כל מיני עלילות מהפשיסט. אז שמו אותו, אז הוא היה באמת תחת העין של הפשיסטים. ואנחנו השארנו לו כסף, לא יודעת, לא מצא עבודה, לא רצה לעבוד. אחרי שנה לא שמעתנו כבר כלום, אז בשנה הראשונה שהיינו בלוב, זאת אומרת, בסוף 39 נסענו לאיטליה, איטליה עוד לא הייתה במלחמה, וחיפשנו אותו, מצאנו אותו במצב הלוב ביותר, שוב נתנו לו כסף, ולא ידענו מה לעשות, כי לנו לא הייתה אפשרות גם לפרנס אותו. ובינתיים שמענו שהוא במחנה ריכוז של האיטלקים. וזה היה פנטסטי בשבילנו, כי האיטלקים לא התאכזרו. הוא היה אנטי-פשיסט כביכול, פשיסט שלו לשעבר. אז הוא היה במחנה ריכוז, דרך הצלב האדום קיבלנו, ואז זו הייתה תקופה טובה מאוד בשבילו. מה שקרה אחר כך, כשנכנסו הגרמנים, אז אנחנו לא ידענו כלום מזה. וכאשר נודע לנו כל מה שקרה באיטליה, וגם החיילים סיפרו לנו, ואנחנו לא יכולנו להאמין, בגלל שבטריפולי היה מלא גרמנים, כל הוורמאכט היה שם, עם רומל, ולא נגעו בשערה אחת של יהודי אחד. אולי לא הספיקו, אמרו שכבר חשבו לעשות. לא אמנו. מה שקרה, שמענו אחר כך, שהוא ברח, כשמוסוליני נפל, אז היה רפובליקה, תחת בדוליו, אז כל האלה שהיו במחנה ריכוז של הפשיסטים, ברחו. והוא ברח, הוא היה שמן מאוד, צער שחור, זקן אדום, טיפוס שרואים אותו, וגם היה אדם שהיה מדבר הרבה, אינטליגנטי מאוד, כנראה היה משהו. וברח, וכאשר הגרמנים נכנסו לאיטליה, ואני לא יודעת, כי לא הייתי שם בספטמבר, אני חושבת, בשל 43, יש כאן חברים שיודעים את זה, אני לא ידעתי. אז לקחו הרבה יהודים. לנו קרובים, היו לנו קרובים בטורינו, אבל אלה היו מאוד מתבוללים, והכמרים, הכנסייה עזרו להם. אבל קרובים היה רק הזה, עוד איזה זקנים בוורונה, ואלה הלכו. ואחי סיפרו לנו שהוא היה בקיוג'ה, זה עיר על יד ונציה, ושם הגרמנים רדפו אחרי יהודים. כמובן, כנראה ראו אותו, וקיבלנו איזה מכתב, מין צבאה שלו, שהוא מסר לאיזה כומר בפוסולי, זה היה מקום של מעבר לגרמניה, לא שם המקור שלו. טרגדיות על גבי טרגדיות. לא יודעת למה לי היה כזה מזון. זה למשל היה מועדון מכבי. מועדון מכבי. שם יש גם חדד שם. אני אהבתי יותר את החרה ואת הבן יהודה. והיה סגנון אחר. זאת ההצגה הזאת ב... של ילדים. כן, הצגת ילדים במכבי. כן, פגשת, ראית את חדד? אני היום לא יכול לזהות אותו, אני מכיר אותו. אתה לא רואה, הוא גר בנתניה. כן, לא, אני מכיר אותו, אני לא יודע איך הוא נראה אז. לא, אני נראה אותו, אני חושב. אני אראה. אני לא כל כך... זאת אני. זאת את. קיבוץ מכיר.
זה, הנה, חדום. אהה, נכון. הנה פה. יופי. זה היה מכבי, זה היה קורס של מורות עם החיילים הארץ ישראלים, זה היה אריה אביסר, שאחר כך היה באיטליה ונהרג בתאונת דרכים. אריה אביסר היה מפורסם מאוד בין החיילים, ואחר כך הוא עבר לבריגדה. וזה היה הנוער שהיה כאן ביבנה, נוער טריפוליטון. וכאן, זה אחרי העלייה, אבל זה כנראה לקיבוץ. או לא כל אחד בשביל קיבוץ אגב. אבל אין לו. זה היה בבית שלנו בגג. זאת האמא של מאיר בריטי. הוא היה לא עם הארץ ישראל. הוא היה עם הבריטי, אינני יודעת למה. שכחתי איך קראו לו. וכולם אמרו למשפחה, לא להתעסק איתו. והוא היה בין אלה שהלכו לחפש בחורות וכסף. איפה שאתם גרתם? זה היה איטלקי לגמרי. אולי היו גם מוסלמים, אבל... איטלקים... גוי. כן, איטלקים גוי. כן, היה לנו, בדירה שלנו היו הרבה גוי. זה היה נורא, אם אנחנו ירדנו למקלט בזמן ההפצצות, היו הפצצות איומות. מהאוויר, מהים, בסוף גם מהיבשה. בכל זאת, היו שנים טובות. אני זוכרת את השנים האלה. לא שלא טוב לי כאן, אבל הזיכרונות קשים. והיה טוב, כי כאשר קמנו אחרי הפצצה וראינו שהאונייה של צלב אדום, צלב אדום, עולה באש ויש התפוצצויות, צלב אדום מלא נשק. ככה הם עשו. אז האנגלים ואחר כך האמריקאים דווקא פגעו בהם. אז בבוקר שקמנו מהפצצות לראות את הנמל הזה עם כל הפצצות האלה, כל האש. והיינו צריכות מאוד להיזהר לא לפגוע בשכנים. כי השכנים ידעו שאנחנו מפחדים אולי מהפצצות, אבל אנחנו שמחים מאוד על כל הפצצה שיש. אז שכנים, אבל הם איטלקים, עכשיו אני חושב שיש אנטישמים כמובן. אני לא באיטליה. כאן יש נוף, רק נוף. כן, אני...